כמו מרבה תחומי החיים, גם בתחום רפואת השיניים המחשבים שיפרו ושדרגו את החוויה של טיפולים שונים. היום אפשר באמצעות סורק דנטלי לקחת דוגמה של השיניים והחניכיים וחלל הפה בצורה מאוד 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 מדויקת. כאשר מגיע אליי מטופל ואני צריך לעשות לו טיפול כלשהו, לא משנה אם זה כתרים, אם זה שתלים, אם זה למינטים, אם זה טיפול אורתודונטי, אני חייב להעביר למעבדה את הנתונים של הפה שלו, את המידה של הלסתות שלו, את היחס של הלסתות שלו אחד כלפי השנייה. היום אני יכול להשתמש בסורק דנטלי, שהגודל שלו זה בערך בגודל של טוש. איתו אני יכול למדוד בצורה מאוד מדויקת את המידות של השיניים ולהעביר אותם תוך זמן מאוד קצר באמצעות קובץ ממוחשב למעבדת שיניים. הדיוק של זה מאפשר לי תוך מספר מועט של פגישות למסור למטופל את התוצר הסופי. בשיטה הישנה, המטבע היה לוקח לו כמה ימים להגיע למעבדה. במשך הימים האלה היה עלול להיות שיהיה עיוות בתוך המטבע. ואז היינו צריכים לחזור על הפרוצדורה הלא נעימה כל כך, וזה גם היה מעכב אותנו במספר שבועות לא מועטים. הדבר הזה לא קורה עם סורק. אחד מהיתרונות הנוספים של השיטה הזאת זה לתקן את הטיפול תוך כדי זה שהמטופל עדיין נמצא בחדר הטיפולים. בשיטה ישנה הייתי צריך לחכות מספר ימים, שבוע, 10 ימים, עד שאני מקבל את העבודה בחזרה, ואז הייתי צריך לקרוא למטופל שוב בשביל לשפר משהו. עם הטכנולוגיה של היום, השימוש בסורק הדנטלי מדייק ומייעל את טיפולי השיניים.